וברכה ילדים יקרים, אנחנו בפרק האחרון של ספר שמואל ב', הפרק האחרון של ספר שמואל, ובואו נראה מה מצפה לנו היום. יפה. אז הפרק שלנו מתחיל בספירה. ספירה, כמו שאתם יכולים לראות, דוד המלך קורא לשר הצבא שלו, ליואב, ואומר לו, אני רוצה שתלך ותספור את עם ישראל. ובואו נקרא את הפסוקים ביחד. ויוסף אף אדוני לחרות בישראל. השם עדיין רואה שמשהו פה לא שלם. מה לא שלם? אין בית מקדש. השם מצפה לבית מקדש. מצפה שנבנה בית שהוא ישכון איתנו פה, בתוכנו, בארץ ישראל. והדבר הזה לא קרה. ויה... אז ויסת את דוד בהם, לאמור לך מנה את ישראל. השם רוצה שיתחיל איזשהו תהליך, והתהליך הזה מתחיל מחטא. שדוד הולך מבקש לספור את ישראל, ויאמר המלך אל יואב שר החיל אשר איתו, שות נא בכל שבטי ישראל מדן ועד באר שבע, ופקדו את העם, וידעתי את מספרם. לך ותספור כמה אנשים יש בעם ישראל, והדבר הזה הוא אסור. כלומר דוד מבקש פה משהו אסור. ויאמר יואב, יואב שם לב לדבר הזה, ויאמר יואב אל המלך, ויוסף אדוני אלוהיך אל העם כהם וכהם 100 פעמים, והנה אדוני המלך רואות, ואדוני המלך למה חפץ בדבר הזה? יואב שואל אותו, מה אתה עושה? למה אתה מצווה עליי לעשות משהו שאסור? אתה רוצה שעם ישראל יהיה עם גדול וחזק? אני מוכן לברך אותם שיהיו פי 2, פי 3, פי 100, אני נותן להם כמה ברכה שצריך, אבל אל תעשה את החטא הזה. אבל ויחזק דבר המלך אל יואב ועל שרי החיל, ויצא יואב ושרי החיל לפני המלך לפקוד את עם את ישראל. דוד המלך אומר לו, אני לא משתכנע ממה שאתה אומר, אני מבקש ממך מיד לקום ולצאת ולספור את עם ישראל, ובוא נראה כמה אנשים יש מעם ישראל. יואב מנסה להזכיר לו, אומר לו, תשמע, אתה יודע שכשעם ישראל היו במדבר, הם ספרו על ידי מחצית השקל, כל אחד נתן מחצית השקל, וככה ספרו את עם ישראל. אבל איך אתה יכול לעשות דבר כזה? לספור אותם ממש 1, 2, 3, לא סופרים ככה. עם ישראל זה עם קדוש, זה עם מיוחד. כל חייל שלנו הוא לא שווה 1, 2, הוא שווה המון. חייל של עם ישראל, רואים מה זה במלחמות עכשיו. איך אנחנו נלחמים בעזה, נלחמים בלבנון, נלחמים באיראן. מה זה? כל חייל שלנו זה לא אחד, זה שווה המון. כל יהודי, האיכות שלו היא איכות מאוד מאוד גדולה, זה לא בן אדם. זה משהו מיוחד. אנחנו עם מיוחד. עם של גיבורי עם של אריות, אי אפשר ככה לספור אותם, אומר לו יואב. אבל דוד המלך לא משתכנע ואומר לו, מיד מיד אתה הולך וסופר אותם. זאת לא הייתה שאלה, זאת הייתה פקודה. פסוק ה' ויעבור את הירדן, ויחנו בארואר ימין העיר אשר בתוך הנחל הגד, ואת יעזר. יואב מגיע לשבט גד. שבט גד זה השבט שיושב ממזרח, השבט הכי הכי מזרחי זה שבט גד, בצד השני של הירדן, איפה שהיום מדינת ירדן, לשם הוא מגיע. למה הוא מתחיל משם? או שהוא הולך ממזרח למערב, או שהוא הולך ממזרח צפונה ודרומה, אבל הוא מתחיל משבט גד. המפרשים מסבירים ששבט גד היו שבט של חזקים וגיבורים, ולא פחדו מאף אחד. וגם יואב שהיה שר הצבא, אדם חזק, כבש את ירושלים, וכבש את דום, וכבש הרבה ממלכות, הם לא מפחדים ממנו, כי הם היו שבט חזק של גיבורי על. שבט שנלחמו ביחד עם יהושע וכבשו את כל ארץ ישראל, זה היה סיירת של יהושע. יואב מתחיל איתם, הוא אומר, אולי הם יגידו לי, לך מפה, מה אתה עושה? זה אסור. הוא מצפה ששבט גד יגידו לו, אתה עושה מעשה לא טוב. אבל שבט גד לא אומרים שום דבר, הם לא עוצרים אותו, והוא עושה את המניין בשבט גד, והוא מבין עם שבט גד, אז אין סיכוי. ואחר כך הוא הולך לעוד כל מיני מקומות קטנים. אולי דוד המלך התייאש, תראו איך הוא מתחיל שם, הוא מתחיל מכל מיני מקומות קטנים. כן, הגלעדה, ארץ תחתים, ויבוא דנה, כן, הוא הולך למקומות קטנים, כן, ואת יעזר, ואת צידון, הוא מגיע, ואז הוא מתחיל לספור מדן ועד באר שבע. ויבוא מבצר צור, הוא מגיע לצור ולצידון, הרי לבנון, היום זה בלבנון וזה שלנו בעזרת השם, כן, זה חלק מארץ ישראל השלמה. וכל ערי החיבי והכנעני, ויצא לנגד יהודה, באר שבע, בסוף מגיע לשבט יהודה, והוא סופר אותם, וסופר אותם
ויתן יואב את מספר מפקד העם אל משה ותהי ישראל 800,000 איש חיל שולף חרב. איש יהודה 500,000. אנחנו רואים שעם ישראל ויהודה נמנים במניינים נפרדים. יש מניין לעם ישראל ויהודה שתופסים את עצמם כשבט חזק וגיבור, ואנחנו רואים גם את המספר הגדול של הלוחמים שלהם, אז הם מספרים בנפרד. ואז ויחלב דוד אותו אחרי כן ספר את העם. רק אחרי שהמניין הזה נגמר ויואב סופר את כולם, פתאום דוד אומר וואי וואי וואי, מה עשיתי? הוא תופס את הראש ואומר, מה עשיתי? עשיתי מעשה לא טוב, מעשה אסור. ספרתי את עם ישראל, לא ואבוי, צריך לספור אותם כמו במדבר, כמו משה רבנו, כמו שאול המלך שספר אותם בטלאים, כל אחד הביא טלה או במטבעות, אבל אני עשיתי מעשה לא טוב. אוי ואבוי, אומר דוד המלך. ואז פתאום תראו מה קורה. ויקם דוד בבוקר, ודבר אדוני היה אל גד הנביא חוזה דוד לאמור, הלוך ודיברת אל דוד כה אמר אדוני שלוש אנוכי נוטל עליך, בחר לך אחת מהם ואעשה לך. תראו מה השם אומר לדוד, בגלל שחטאת, אני אתן לך שלושה אפשרויות, אתה תצטרך לבחור עונש אחד, מגיע לך עונש, אתה תבחר מה יהיה העונש שלך, ומה עם האפשרויות? אפשרות אחת, רעב 7 שנים של רעב, וואו. אפשרות נוספת 3 חודשים, נוסחה לפני צריך, אתה תברח מהאויבים שלך, והוא רודף אותך. ואפשרות אחרת, 3 ימים של דבר, כלומר מגפה, שכל מי שנדבק אליה, פק ישר מת. תגיד לי מה אתה רוצה, תבחר איזה עונש אתה רוצה, מלחמה, רעב או מגפה, או מחלה קשה. וואו, איזה שאלה קשה. מה, דוד צריך להתמודד ולבחור את העונש שהוא נותן? וואו, ומה אתם חושבים? מה אתם הייתם עושים? איזה עונש אתם הייתם בוחרים? מה אתם הייתם עושים? אולי התמונה הזאת תיתן לכם רמז. איזה עונש אתם הייתם בוחרים? לעם ישראל, ודוד המלך הולך על העונש של הדבר, של המגפה הקשה. אנחנו רואים פה, השם שולח מלאך ומגפה שמדביקה את כל הארץ, כולם פשוט חולים. אתה נדבק במחלה, זה עובר מאדם לאדם, ממשפחה למשפחה, טק טק טק, נדבקים, מתים, נדבקים, מתים, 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 כמויות של אנשים. ולמה דוד בוחר דווקא את המגפה הזאת? הוא אומר, דוד המלך, אם אני אבחר רעב, יגידו לי, לא מספיק שעשית חטא, לא מספיק שספרת את עם ישראל, עכשיו גם אתה בורח לארמון שלך, כי אתה עשיר, לא חסר לך כסף. יגיד, דוד לא לוקח את זה, אז הוא אומר, לא. דבר נוסף, הוא אומר, דוד, למה הוא לא בוחר מלחמה? יגידו לו, אתה בוחר מלחמה, מה אכפת לך? אתה גיבור, יש לך שומרי ראש, לא יקרה לך כלום, אתה רוצה שאנחנו נמות, נכון? אז דוד לוקח משהו שגם הוא בעצמו יכול למות, כי אם חס וחלילה דוד לא יהיה מספיק צדיק. גם הוא יכול להרג במלחמה הזאת. ואז תראו מה קורה. ויאמר דוד אל גד, צר לי מאוד, נפלנה ביד אדוני, כי רבים רחמיו. זה הפסוק הזה הוא מפורסם מאוד. האשכנזים בתפילות שלהם, ככה הם עושים נפילת אפיים, שאחרי תפילת 18 עושים נפילת אפיים, בעצם שאנחנו נופלים על פנינו ומבקשים תחינה מהשם, אז אומרים את הפסוק הזה ואומרים להשם, השם אני רוצה אל תעניש אותי בידי אדם, כי בני אדם אין להם רחמים, תעניש אותי אתה בעונש קטן ותסלח לי. בסדר? ויתן אדוני דבר בישראל מהבוקר ועד עת מועד, כלומר השם מוותר להם קצת ואפילו נותן להם דבר לא הרבה זמן, מהבוקר עד זמן הקורבנות. וימות מן העם מדן ועד באר שבע 70,000. כן, מתים מעם ישראל המון אנשים. וישלח ידו המלאך ירושלים לשחטה, וינחם אדוני אל הרעב, ויאמר למלאך המשחית בעם, רב, אתה הרף ידך, ומלאך אדוני היה עם גורן הארונה היבוסי. תראו מה קורה. פתאום דוד המלך מסתכל מהבית שלו, מעיר דוד, ורואה את המלאך. הוא רואה כאילו תמונה, אנחנו לא יכולים לתאר מה זה, התמונה הזאת שיש לנו פה, הוא לא יודע אם ממחישה את זה, אבל הוא פתאום רואה מלאך שנמצא מעל ירושלים, והוא בא כאילו להרוג את כל אנשי העיר, ודוד נבהל למראה המלאך המפחיד שירד מהשמיים, ובא להרוג את כל אנשי ירושלים. והמלאך הזה נמצא בדיוק בגורן של הרבנה היבוסי. הרבנה היה אדם שקיבל על עצמו את המצוות, הוא היה גוי שהתגייר, קיבל על עצמו מצוות והיה לו גורן. גורן זה מקום ששותלים בו כל מיני עשבים, צמחים, חיטים, שעורים. גורן הרבנה היבוסי, ככה נראה הגורן שלו בירושלים. ואז
דוד המלך אומר, ויאמר דוד אל אדוני בראות את המלאך המכה בהר, ויאמר הנה אנוכי חטאתי, ואנוכי הביתי, ואלה הצאן מה עשו, הנה ידך בי, בבית אבי. אומר דוד המלך, אני לוקח עליי את האחריות, די, מספיק, השם אני אתחנן, תעזוב את עם ישראל. תראו איך דוד המלך לוקח אחריות, תראו מה זה מלך אמיתי, מנהיג אמיתי, כשיש צרה, הוא לוקח את זה על עצמו, אומר, השם תעניש אותי, די, תעזוב אותם. אה, ויבוא גד אל דוד ביום ההוא ויאמר לו, עלה הקם לאדוני מזבח. הנה המזבח שאנחנו רואים פה בגורן ארונה היבוסי. אומר לו הנביא, אתה רוצה שהמגפה הזאת תיפסק? אתה חייב ללכת ולהקים מזבח להשם בגורן של ארונה. מה זה? מה מיוחד בגורן של ארונה? כמובן שאנחנו היום יודעים את התשובה. גורן ארונה היבוסי זה המקום שעליו נבנה המזבח, זה המקום שעליו נבנה בית המקדש, זה הר המוריה, הר הבית. והמקום הקדוש הזה, עד אותו זמן, היום זה פשוט לנו, אנחנו יודעים, כולם יודעים איפה זה ירושלים, כולם יודעים איפה זה הכותל, מעל הכותל נמצא הר הבית, כולם יודעים את זה. אבל בזמנם לא חשבו אפילו לעשות שם איזשהו מקום קדוש. המקום הזה הקדוש כבר מזמן, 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 המקום הזה הקדוש. ממתי המקום הזה קדוש? המקום הזה כבר קדוש מזמן אברהם אבינו. כשאברהם אבינו לקח את יצחק, בנו לעקדת יצחק, אז הוא שם אותו בהר המוריה, הר הבית. וגם כשיעקב אבינו חולם על הסולם, יעקב חולם על הסולם שנמצא בירושלים. ולכן המקום הזה כבר היה קדוש מזמן. וגורן ארונה היבוסי זה בדיוק המקום של בית המקדש. וסיפור נוסף שמתרחש שם זה כמובן סיפור ידוע שחז"ל מספרים לנו על שני אחים. היו שני אחים. אחד היו לו הרבה ילדים ואחד בכלל לא היה נשוי. וכל אחד מהם לקח מהתבואה שלו ורצה לעזור לאח שלו. הם היו עליהם שדה משותפת, וכל אחד מהם בלילה אמר, אני ילך להביא לאח שלי. הוא אמר, יש לאח שלי מלא ילדים קטנים, איך הוא יאכיל אותם? אני אביא לו חלק מהתבואה שלי. ואח שהיה לו הרבה ילדים אמר, אח שלי מסכן, מי יטפל בו? אין לו ילדים, הוא צריך הרבה כסף. וככה הם באו ונפגשו בבוקר, וכל אחד אמר, לאן אתה הולך? אני הלכתי להביא לך את השעורים, ואני הלכתי להביא לך את השעורים. מה, אתה הבאת לי אתמול? גם אתה הבאת לי אתמול. ואז הם סיפרו אחד לשני, שהם בעצם כל הזמן היו עוזרים אחד לשני, מביאים אחד לשני שעורים. והמקום הזה שהם נפגשו בו, זה מקום של אהבה, של אחווה, של בית מקדש, של שמחה, של עזרה לזולת. והמקום הזה, המקום הזה שם נבנה, בית המקדש, איפה ששני האחים האלה נפגשו, שם דוד המלך בנה את בית המקדש. ובואו נראה מה קורה עכשיו. וישכב ארונה וירא את המלך ואת עבדיו עוברים עליו, ויצא ארונה וישתחו למלך אפיו ארצה. ארונה יוצא ואומר, המלך, איזה כבוד שאתה מגיע לפה. ויאמר ארונה, מדוע בא אדוני המלך אל עבדו? ויאמר דוד, לקנות ממך את הגורן, לבנות מזבח לאדוני ותעצר המגפה. אומר לו דוד לארונה, אתה יודע שכל המגפה הזאת יכולה להיעצר אם עכשיו במקום שלה, איפה שאתה שותל את הצמחים שלך, איפה, שם אנחנו נעשה שם מזבח. אם אנחנו נעשה שם מזבח, אז אם נעשה שם מזבח, אז שם, אז המגפה תיעצר. הרב שומע את זה ואומר, מה? אם הדבר הזה תלוי בי, בוא נראה מה אומר לו הרב נא. ויאמר הרב נא אל המלך, ייקח ויעל אדוני המלך הטוב בעיניו, ראה הבקר לעולה והמורגים וכלי הבקר לעצים. אומר לו, קח, יש פה שני פרות גדולות, הנה הוא מביא לו, קח את שתי הפרות הגדולות שלי, קח אותם, אני מביא לך אותם, תעשה אותם לעולה להשם, נביא לך את הקרשים שיש עליהם, אני מביא לך את כל הכלים שיש עליהם, תעשה מהכלים שלהם מזבח, תבנה מהקרשים שלהם עצים, בבקשה, כל מה שאתה צריך, הכל עליי. אם זה תלוי בי, תראו איזה צדיק הרב נא היבוסי, זה תלוי בי, קח הכל מתנה, גם את הגורן, גם את הבקר, הכל, וואו, שיפסק המגפה בעזרת השם. הכל נתן הרב נא המלך למלך. ויאמר הרב נא אל המלך, אדוני אלוהיך ירצך, הנה בבקשה, השם עכשיו יקבל את הקורבן הזה. אבל תראו מה אומר לו דוד. ויאמר המלך אל הרב נא, לא, כי כנוע אקנה מאותך במחיר, ולא אלה לאדוני אלוהי עולות חינם. אני לא מוכן שזה יהיה קורבן חינם, אני לא מוכן. אני רוצה שהמקום הזה יקנה בכסף מלא. המקום הזה יהיה שייך לכל עם ישראל בלי מתנות. אם זה מתנות, אז אין בזה שום משכח. אנחנו רוצים שהמקום הזה לעולם ולדורות
ייזכר שהמקום הזה שייך לעם ישראל, המקום הזה שכולם קנו אותו כמו במדבר, שכל אחד נתן מחצית השקל מהכסף שלו. גם כאן אני מעוניין שכל אחד ייתן כסף לעם ישראל, והמקום הזה של בית המקדש לא יהיה של אדם פרטי, זה הולך להיות מקום לאומי, מקום של עולמי, אפשר להגיד, שכל העולם יגיע לשם להקריב קורבנות. ואנחנו מגיעים לפסוק האחרון של הספר שמואל, איזו התרגשות גדולה. ויבן שם דוד מזבח לאדוני, ויעל עולות ושלמים, ויתר אדוני לארץ, ותעצר המגפה מעל ישראל. וואו, הפסוק האחרון של ספר שמואל, בסימן הטובה, סיימנו את ספר שמואל, איזה שמחה גדולה. הפסוק מסתיים בבניין בית המקדש. איזו שמחה גדולה, איזו שמחה גדולה. במקום שבו היה עקדת יצחק ויעקב אבינו הגיע לשם, במקום ההוא נבנה בית של השם, והספר שלנו מסתיים בשמחה גדולה, מסתיים בשמחה גדולה במקום שבנו בית להשם, ו, ובמקום הזה, זה יהיה המקום שיביא שלום על העולם כולו. וכמו שהעולם כולו, יש בו מלחמות ויש בו צרות, ודווקא, כמו שאתם רואים פה בתמונה, דווקא בית המקדש והמזבח, הם אלה שירפאו את כל המחלות. אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה של מלחמות, שמה קורה בעזה, ומה קורה בלבנון, ומה קורה באיראן, ומסביבנו המון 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 בלגן, כמו בתקופת דוד המלך שהמלאך בא ועשה בלגן. אומר השם, אתה יודע שהתרופה לכל הדבר הזה זה בית המקדש. אם ייבנה בית המקדש, אז יבוא שלום עולמי. בית המקדש זה מקום של שלום עולמי, והספר שלנו מסתיים בשלום עולמי, בשלום. כמו ששני האחים האלה מתחבקים ביחד ושמחים, ככה כל העולם כולו. בית המקדש זה יהיה מקום שירפא את כולם, ויעשה שלום לכולם. אז בשעה טובה ילדים, סיימנו את הספר. כל טוב, שלום, שלום.